אני מתחילה קודם כל בלקחת את הצמח אליי לסטודיו, לרשום אותו, לנסות לפענח אותו בעצם. אני אפילו אגיד לפענח במרכאות, כאילו לפצח איזשהו קוד. להבין איך אני בונה אותו. ואני מהאמנים שבונים את הצמח מיחידות, שאחר כך אני מרכיבה מחדש. אז אני מנסה למצוא את הצבע הנכון לצמח. יש מקרים שאין את הצבע הזה, הצבע לא קיים בפלט הצבעים שקיימת. זאת אומרת, אני קונה מוטות מוכנים בצבעים, לפעמים אין את הצבע, אז אני משתמשת בערבוב של הפקות, או מערבבת מוט במוט. הרבה פעמים זה עם שילוב של הפקות. במקרה הזה מצאתי דווקא את הצבע הסגול, הייתי צריכה לייבא אותו מחוץ לארץ, אבל הוא קיים. והצבע החום גם, הוא היה קיים, אבל תוך כדי שעבדתי, הם גמרו את הייצור של הצבע הזה ועברו לייצר אותו מחדש, ואז הרבה פעמים בזכוכית הצבע קצת משתנה, הוא לא תמיד נשאר אותו דבר. אז במקרה הזה הרבה פעמים יש איזה שינוי של גוון, כי יש לי את אותו חום שהם ייצרו לפני ואחרי שהוא נגמר והוא קצת שונה. אבל זה בסדר, כי גם הצמח עצמו לא יכול להיות זהה כל פעם. ואז אני מייצרת את העלים ואת העלי כותרת ואת הפרחים ואת הגבעול ומחברת את זה בסטודיו. וזה תהליך שיכול לקחת גם חודשים. הפענוח של הצמח יכול להיות הרבה יותר ארוך מהתהליך של הייצור. זאת אומרת, ברגע שהבנתי איך לייצר את הצמח, משהו שיכול לקחת לי גם חודשים, ברגע שהבנתי איך לייצר אותו, הייצור עצמו יכול לקחת שעה או שעתיים בסטודיו. אבל התהליך של איך להבין, איך לבנות צמח כזה, הוא בעצם זה שמאוד מאתגר. הוא איזשהו ניסיון להראות את החזרתיות של העמלנות, מלאכת היד בזכוכית. אתה חוזר ומנסה שוב ושוב לייצר איזה משהו שיש בו אלמנט מאוד סיזיפי של עשייה. העבודות שלי תמיד מתחילות מאיזשהו טקסט, אם זה פוליטי או חברתי. זה תמיד נשען על איזשהו טקסט או מהמדיה הכתובה או המשודרת, שסביב הטקסט הזה בעצם העבודה נבנית. הרבה פעמים הצמחים הם איזשהו דימוי מאוד מאוד יפה שמושך את הצופה, וזה בעצם הקסם, אני חושבת, של כל הסיפור.